שלום וברוכים הבאים לעוד מגזין של הטלוויזיה הקהילתית חשיפה לדרום. אחרי שנים של עשייה ונתינה בבית חולים סורוקה, נפרד דוקטור ססון מחבריו לצוות. והצוות נפרד בהצדעה ממנו. כתבתה של אלין חביב, צילם אשר קפלן. למסיבת הפרישה של דוקטור אברהם ססון מבית החולים סורוקה, הגיעו קולגות לעבודה, ידידים, אחותו מארצות הברית, הנכדים, הילדים והמשפחה. זוהי פרידה מקולגה שעבד 40 שנה, שבמהלכן נתן תרומה ושירות למחלקה ולבית החולים. את המסיבה ארגנו איריס המזכירה הנאמנה של המחלקה ופרופסור אתר המנהל. דוקטור ססון הקים את המחלקה הראשונה של ניתוחי עמוד שדרה. במשך 4 עשורים טיפל במטופלים, עשה זאת לבדו 30 שנה. הוא העמיד תלמידים וממשיכי דרך, תרם לקהילת מנתחי עמוד שדרה בישראל וארגן קורסי הדרכה. דברים שאני פחות חשוף אליהם, או פחות נחשפתי, או פחות ניסיון. אני לא מתבייש, לא התביישתי אף פעם במקרים מאוד נדירים שאין לי ניסיון להפנות את החולה שלי למישהו מהקולגים בארץ או בחול, שיש לו יותר ניסיון, חשוף יותר למחלות האלה, כי זה לא תמיד החוכמה לבוא ולהגיד, תעשה ככה ותעשה ככה, תשים בורק, ככה תעשה פלטה. המוטו שלי, זה המוטו שלי, זו הדבר שבאמת הכריח אותי, ההנאה להחליט, ותמיד אני אומר לפני כל דבר, שהקדוש ברוך הוא ישים לי את החוכמה לחשוב ולעשות את הדבר הנכון. וכאשר אני עושה אותו, ואני רואה שהצלחתי, ודאי אני מאוד מאוד שמח, כי שהרופא ילמד לשמוע את החולה, לכבד את החולה, לא לזלזל בחולה ובתלונותיו, כמה שהן יכולות לשעמם, אבל בשביל זה, זה התפקיד שלנו, ולהיות סבלני. תקופה ארוכה של 43 שנים, שעבדתי פה בסורוקה, בנגב, אבל מה שמעניין, כשאתה פורש, בשביל כל העולם זה סוף הדרך, גם בשביל המעסיק שלך, גם בשביל המערכת, כאילו זה נגמר, כאילו שזה עבר. אבל למעשה זה לא עבר, זה שלב בחיים, פשוט צריך להתרגל לדברים אחרים. ואתם תשמעו את זה במצגת, שלמעשה הפילוסופיה זה לפתוח דלת שנייה, דלת לעתיד. שמנו חותם על הרבה דברים, ברור שאני לא כיכבתי ככוכב לבד, אלא היו הרבה אנשים מסביב שעבדו ועסקו איתי, קולגים גם שעזרו לי מאוד בעבודה. והחותם הוא למעשה שהקמנו יחידה ראשונה בארץ של כירורגיית עמוד שדרה בסורוקה בשנות 81, שמחזיקה עד היום, מתפתחת יפה מאוד, היא מהוותיקות ביותר, עם צוות מצוין, חלק עזב, חלק עבר למקומות אחרים, וחלק שעדיין נמצא במקום וממשיך את הדרך נפלאה שאנחנו עשינו בהרבה יושרה. ונחמד. אז זה מעודד, זה עושה טוב, זה עושה אהבה והתרגשות. הרבה אהבה, ואני היום, תשמעי אותי, אני אגיד, שלמעשה אני חייב להם תודה שהיו חברים שלי, שהם עבדו איתי, שהם עזרו לי בדברים, במה שעשיתי ומה שהגעתי. אתה לא עושה את זה לבד, בלי עזרה, בוודאי, בלי תמיכה של האנשים האלה, וזה אכן ההצלחה של הקריירה, ההצלחה אישית, כי אני אמרתי, אין הצלחות, יש אנשים מצליחים. בתור רופא וגם בתור סבא, הוא תמיד היה מחבק ואוהב, ולפעמים אני ואחותי היינו באות איתו לקליניקה, והוא תמיד היה לו זמן אלינו. המזכרת הראשונה היא מבית החולים סורוקה. זו התמונה שלך על רקע בית החולים, מבחינת דע מאין אתה בא ולאן אתה הולך. לדבר על אברהם על משהו שבעבר, כי זה איש שלא פגשתי הרבה כמוהו, מלאת חיים, מלאת שמחה, ואני חושב שכל
כל העתיד, כל החיים עוד לפניו, כפי שאני מכיר אותו. הוא לא יישאר בחיבוק ידיים ולא יישאר משתעמם, ורק נשאר לאחל לו שכל המשאלות וכל מה שהוא מכין לעצמו בתקופת הגמלאות התגשמו. היום יש איזה נתק מהפעילות האינטנסיבית הדורשנית, ופתאום אתה מרגיש איזה ריקנות. זה שטויות שאומרים, תעשה מה שחלמת לעשות. מה חלמת לעשות? עם אוקראיניק בת 18? תשכח מזה, אתה כבר לא יכול לעשות את זה. אז מה שנשאר זה להיות בייביסיטר לנכדים. אז מה שאני מציע לך כרגע, תצטרף לפרלמנט המצומצם שלנו, לפחות פעם בשבוע, כולנו נבכה אחד על כתף של השני ונאשר זיכרונות. אז הנה השבק, הנה הפרישה שלי מהשבק, הנה החדשות. אני רוצה קודם כל להגיד שלום ותודה לכולכם שבאתם לחלוק איתי ערב זה, ערב של נוסטלגיה של העבר. חלק מהיושבים באולם יזהו את עצמם בתמונות, חלק לא איתנו לצערי, אבל זוהו העבר, העבר של המחלקה האורתופדית שבה גדלתי עד פרישתי. אומרים שאין הצלחות, יש אנשים מצליחים, ואני הצלחתי היא שהצלחתי להביא את כולכם לכאן הערב כדי שתחלקו איתי אבני דרך מהחיים שלי, ואני לא אלאות אתכם בסיפורים של עבודה שלי כפי שעשו קודמיי. תודה עמוקה לדני עטר ולאיריס על כל שעמלו קשות להרים את הערב הזה, באמת תודה. אני רוצה להודות לקודמיי שבירכו אותי בצורה חמה מאוד, מרגשת, עם המילים היפות ששמעתי מפיהם אחד אחד. באמת תודה. הגעתי לבאר שבע ו-43 שנים שירתי בסורוקה. היום אני מפסיק לראות צילומי רנטגן, להיות בישיבות בוקר, לרוץ במרפאה, לגלגל תמונות של חולים ולדון בדיוני צוות. אני היום אומר לכם, אומר סטופ. סטופ, כי מה שהיה כבר לא יהיה. ואני היום עדיין מנהל, זה אני אומר את זה לדוקטור ולן, אני עדיין מנהל, אבל מנהל של הגינון שלי ושל המטבח בביתי. שיהיה גדול, יש עוד הרבה שנים. אני בינתיים פנוי לכל החיי המשפחה, לחיי אשתי, מתפנק על הכיפק, מתפנק בשביל כל הזמן לעשות את הכל. ליהנות מהחיים, ליהנות הרבה מהילדים, שלא ראיתי אותם גודלים כשהייתי בהתחלת הדרך. הייתי מאוד עסוק, והיום אפשר לעשות הכל. I think to myself.